אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה ממילה ארוכה שכזאת. שאו ידידי ודש לחייך, בתקווה שתבין את עפריך. השמש עפר עד שקורת את הים, ואני מפליגה בתוך הקפקפים. לאן שיקחו האורות אני שם, עם הלקה הליפסטיק ושאר דאווין. כי בא לי לרקוד ובא לי שטויות, בא לי לצחוק ולא בא לי עליך. בא לי בימים ובא לי בלילות, בא לי לצעוק אני פרחה.